כאשר משווים שני מערכים באמצעות האופרטור שווה שווה, מתבצעת בדיקה האם בכל אחד משני המערכים יש בדיוק את אותם אלמנטס. הבדיקה מבצעת השוואה של האלמנטס אחד לשני, ואם יש שני אלמנטס שה-key וה-value בהם הוא אותו דבר, אז שני האלמנטס זהים. בכל אחד משני המערכים יש שלושה אלמנטס, וכפי שאתם יכולים לראות, האלמנט הראשון עם ה-key A וה-value avodado קיים גם במערך A וגם במערך B. האלמנט השני עם ה-key B וה-value bamba קיים גם במערך הראשון וגם במערך השני. האלמנט עם ה-key C וה-value calco קיים גם ב-A וגם ב-B. לכן, שני המערכים שעושים השוואה ביניהם באמצעות האופרטור שווה שווה מקבלים שהם זהים. בואו נריץ את הקוד. זהים. השוואה של שני מערכים באמצעות האופרטור שווה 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 תיתן true רק אם שני המערכים מחזיקים את אותם אלמנטס והאלמנטס נמצאים גם באותו סדר. כרגע המערכים A ו-B מחזיקים את אותם אלמנטס אבל הם לא באותו סדר. האלמנט הראשון במערך A הוא האלמנט הזה. במערך B האלמנט הראשון הוא האלמנט הזה. אין פה התאמה בסדר של האלמנטס ולכן נקבל false. למסך יודפס A and B are not equal. בואו נשנה קצת את הדוגמה, ובמקום לעבוד עם מערכים שנוצרו בצורה שבה ה-keys נקבעו על ידינו, בואו נשווה שני מערכים שבהם ה-keys נקבעו באופן אוטומטי. בדוגמה הזו יש לנו שני מערכים, בכל אחד מהם יש שלושה אלמנט. במערך הראשון, ה-values הם 123, 455 ו-323. במערך השני, ה-values הם 323, 123, 455. בואו נצייר בדיוק מה קורה כאן. אז יש לנו שני מערכים, וה-values של האלמנט במערך A הם 123, 455, 323. הקיז, כיוון שלא ציינו את הקיז, הקיז נקבעו באופן אוטומטי בסדר רץ. במערך השני יש לנו גם כן שלושה אלמנט עם ה-values בסדר הבא: 323, 123, 455. 323, 123, 455. ה-keys נקבעו באופן אוטומטי והם לפי הסדר 0, 1, 2. כעת, אם נעשה השוואה של שני המערכים, נגלה שהם באותו גודל, אבל אין בהם את אותם אלמנט. אלמנט עם ה-key 0 וה-value 123 לא קיים במערך B. האלמנט עם ה-key 1 וה-value 455 גם כן לא קיים. גם אלמנט דומה, אבל לא זהה. וכנה לגבי האלמנט עם ה-key 2 וה-value 323. הוא פשוט, אין כזה אלמנט במערך השני. יש אלמנט עם key 0 וה-value 323, אבל אין אלמנט עם key 2 וה-value 323. ולכן, כעת, לא משנה אם אני אעשה השוואה באמצעות שווה שווה, השוואה שמחזירה true אם יש בדיוק את אותם אלמנט, או יחמיר ונסה לעשות השוואה עם שווה שווה שווה, השוואה שמחזירה true רק אם יש את אותם אלמנט והם באותו הסדר, בשני המקרים אני אקבל false.